ברגע שאנחנו מדברים על בעיות ייחודיות, אני מסכים לחלוטין, לערבה יש בעיות ייחודיות בגין העובדה שזה בית, כבר לא כך קטן, אבל בכל אופן בית בערבה, רחוק מכל מקום אחר. כל נסיעותיי להחזיק בדואים, ישראלים, זה הכל לזמנים קצרים של חודש, חודשיים, חצי שנה, באים לכאן ונעלמים. כשאני פניתי לתמ"ס לבקש את האישורים, ואחד האישורים הרציניים ביותר זה להביא מלשכת התעסוקה מדימונה, אישור, וזה קיבלתי איך שהגעתי ללשכה, ראה אותי המנהל אומר לי, בוא, אתה מערבה, על המקום הוא אומר לך, אני לא מסוגל להביא לך עובדים, קח את האישור. כשאני מריץ את הכל לירושלים, כן, משלם את כל האגרות, כן, אני מקבל תשובה בחזרה מהם מכתב, אנחנו לא מקצים לך עובדים בגלל שאתה לא מעסיק ישראלים, אבל הם לא מסוגלים לתת לישראלים. עוד פעם, אני חוזר על הדברים שאמרו פה, שאנחנו פשוט מתייחסים אלינו כעבריינים, ולא כאל בוני מדינה מפריחי השממה ומה שאנחנו עושים פה. כל מדינה נאורה בעולם, כמו הולנד, כמו אנגליה, כמו ספרד, עוזרים לחקלאים, מסבסדים אותם, נותנים להם את כל התמיכה שיש. ואני מייצא במעל, בכמה מיליוני דולרים, אנחנו מפרנסים הרבה מאוד חברות, קודם שדיברת על הנושא של כלכלי או לא כלכלי, כל חברות הקרטונים, כל חברות הזרעים, כל חברות כל היצרנים שלנו, כל הספקים, כל התשומות. אנחנו מעצמה חקלאית, וכל העולם יודעים את זה. באופן אישי, אח שלי כרגע נמצא במקסיקו, ולא פה, אך ורק בגלל בעיות העובדים הזרים, ובגלל הבעיות שמקשים עלינו, מקים חווה לתפארת, שנבחרה בנו במדינת ישראל על השוק האמריקאי. יש לא מעט היגיון בראייה דיפרנציאלית, כשמסתכלים על אזורים שונים, ואני חושב שאזור כמו הערבה יש לו צרכים שונים, ואי אפשר לומר שהערבה זהה למה, לישובי אפילו חבל לכיש. בשנים האחרונות האווירה בבית הספר השתפרה. למדנו להיות חברים, לעזור ולכבד אחד את השני ולקחת אחריות. אהבנו את הפעילויות, הטיולים הרבים וללכת לבוסתן לארנבות של דבי. אני אוהב, אתה אוהב והיא אוהבת, ועד זה היא אחרה את הרכבת. אני אוהב, אתה תוהה והיא תוהה, ועד זה אצלה תמיד כואב בגע. כיתה ו' עלו בחזרה. אנחנו מוסרים לך אותם עם המון אהבה. הם קבוצה משגעת ומקסימה, ואם זה מה שעשיתם היום, אתם תעשו את זה בגדול במסיבת הסיום בי"ב. בגדול! בוגרי מחזור כ"ה, אנחנו סיומו של פרק זה בסיפור חייכם ממלא אותי ברגשות מעורבים. שמחתי להיות חלק מעולמכם, והפכתם אתם להיות חלק מעולמי. התהליך המרגש שעברנו יחד בשנתיים האחרונות מוטמע בליבנו, וקצרה היריעה מלנסות ולספר עליו. בסיומו של התהליך שנחווה בפנים, נשאר בידכם בסיס מוצק שמבטיח הצלחה בבניית הפרק הבא בסיפור חייכם.
כפי שוודאי שמתם לב, ראש המועצה, לילך מורגן. כשהסתובבתי, נתקעתי בעמוד, ובכלל אף אחד לא קרא לי. ואז הבנתי למה כלום ליד טוב בבית ספר ימיני, כי פניתי שמאלה. כשהתעוררתי, גיליתי שהכל היה חלום, והסתכלתי למעלה, וראיתי. המזגן דולק. הדבר הזה קרה, והוא ממשיך לקרות. ואם יקרה לי משהו, כן, כן, ההצגה התחילה. ואז היא נמצאה ארוכת מוסה האחרונה. ואז גיליתי שאני צריך כל נייר למחזור. Thank you.
כל תושבי הערבה, חיבוק גדול לכל תושבי קו העימות והצפון, נקווה לטוב, להתראות ושלום לכולנו.